היה זה עוד לילה רגיל עבורם. תקבל את זה, ותיקח את זה, אני אראה לך מה זה. ריבה ניסתה לאטום את אוזניה, והסתכלה על אלכס שצעק מתוך שינה במבט אדיש. הוא חייב להיות כל כך רועש, שאלה בתסכול. מה לעשות, הוא משוגע, ענה לה מייקל, באותו תסכול. תזכיר לי, למה אנחנו צריכים להיות איתו? ככה רצה הגורל, נאנח מייקל וניח את ידו על פניו בייאוש. אבל הוא מפריע לי לישון, נאנחה ריבה. מייקל, אתה יכול בבקשה להשתיק אותו איכשהו? ריבה, נזף במייקל. אמרתי לך אין ספור פעמים, אל תקראי לי מייקל, עלייך לקרוא לי מאסטר מייקל. אין ספור, אמרה ריבה, ממתי אתה משתמש במילים כאלה? אל תדברי כך אל המאסטר שלך, נזף במייקל ונעמד. אני אדבר אל האח שלי באיזה אופן שאני רוצה, נעמדה ריבה ונזפה במייקל. אתה שוליה שלי, ועלייך לנהוג בהתאם. אולי תסתמו את הפה, אתם מפריעים לי לישון. שני אחים נרתעו לאחור כששמעו את הזעקה של אלכס. הם לא שמו לב שהם העירו אותו, והוא נראה עצבני. ריבה הייתה הראשונה שהתאוששה. אתה הפרעת לנו לישון קודם עם הצרחות שלך, אמרה. מי צורח מתוך שינה? תסתמי את הפה או שאני אקרא אותך לגזרים, קרא אלכס. היי, אל תדבר ככה אל אחותי הקטנה. אז אני עכשיו האחות שלך. היי, אני מנסה לעזור לך. אתה סתם מפונק אם אתה חושב שאתה צריך בכלל שוליה, מייקל. אם שניכם לא תהיו בשקט, אני אקרא אתכם לגזרים, שאג שוב אלכס, ושני אחים השתתקו. שניהם חזרו להתיישב בהנחה, ואלכס נשכב שוב. מייקל וריבה היו רבים הרבה פעמים, וזה לא ממש שינה להם, אבל אלכס השתגע מזה. ריבה הייתה ילדה צעירה עם שיער חום וארוך. מייקל, אחיה הגדול, היה קוסם צעיר. היה לו מטה ארוך, שהיה לו מעט כבד מדי. הוא היה גבוה, והיה לו שיער חלק ובלונדיני, ועיניים כחולות בהירות. שני אחים לבשו חולצות לבנות ומכנסיים אדומים, ועל חולצותיהם היה סמל המשפחה שלהם, מטה מוצלב וחרב. אלכס היה אדם זר בצוות, הוא היה לוחם אכזר ומעט משוגע. שערו השחור היה פרוע ועיניו בעקו בצבע אדום. הוא לבש רק בגדים שחורים. אחרי האיום האחרון של אלכס, מייקל וריבה ניסו להירדם, ולבסוף, סוף סוף, כולם נרדמו. למחרת בבוקר מייקל, שהיה המנהיג של הצוות, העיר אותם והם המשיכו בדרכם. הם היו ביער שומם, ריק מכל יצור חי כבר כמה ימים, ולכן הם כל כך שמחו כשהם מצאו את עצמם מחוץ ליער. תראו, אני רואה כפר לא רחוק מכאן, קראה ריבה בשמחה. כן, נאנח מייקל, סוף סוף יצורים חיים. סוף סוף משהו לאכול, אמר אלכס, חושף את שיניו. כשנגיע לכפר בוא נלך לפונדק, אני גובע ברעב. היי, זה לא כאילו לא אכלנו כלום ביער, נזף בו מייקל. אתה צוחק, גרגירי היער האלה היו מגעילים יותר מכל ירק או פרי אחר, איכס. אני חושבת שבאמת כדאי שנלך לפונדק, שם נוכל לברר מידע על האבן הזאת. בינתיים לא מצאנו שום רמז. סקוטימר המעצבן הזה, קרא מייקל, לא נותן לנו שום רמז. מה המשמעות של הסמל של האבן בכלל? הוא אמר שזה סמל של משפחה כלשהי, אבל אני בספק. למרות שלא ראיתי את הסמל הזה בעבר, אני יודע לזהות סמל של קסמים כשאני רואה אחד. היי, מייקל, אתה מגיע? קרא ריבה, ואז מייקל שם לב שהוא נשאר במקום, בעוד ריבה ואלכס המשיכו ללכת. לא אכפת לי מהאבן, אני רק רוצה לאכול, קרא אלכס. אז בוא כבר. מייקל נאנח והצטרף עליהם. בבקשה, תכבדו את מנהיג הצוות. תוך זמן קצר, השלושה הגיעו לכפר לא קטן. מיד הם הלכו לכיוון הפונדק. אלכס מיד התיישב ליד שולחן, והזמין לעצמו חתיכת בשר ענקית. מייקל וריבה ניסו לשכנע אותו קודם לנסות לאסוף מידע, אבל הוא צעק עליהם שהוא חייב לאכול כי הוא גובע ברעב. בזמן שאלכס אכל, ריבה ומייקל התחילו לשאול את האנשים על הסמל. בהתחלה, שלא במפתיע, איש לא ידע דבר. אחרי זמן מה, מייקל הבחין בשני אנשים לבושים בבגדים מעט משונים וניגש עליהם. הם לבשו בגדים צבעוניים, אחד מהם חבש כובע גדול ובניו של השני היו צבועים בלבן. מייקל הסיק שכנראה הם סוג של ליצנים, אם כי לא נראה שהם מופיעים. הם ישבו ליד הדלפק ושתו בשקט. מייקל החליט לנסות את מזלו ופנה עליהם. להפתעתו הוא גילה שהשניים שיכורים, למרות שעדיין היה בוקר. מייקל החליט לשאול אותם לגבי זה. הבוקר זה הזמן היחיד שיש לנו לנוח, ענה אחד הליצנים. אנחנו מתאמנים כל אחר הצהריים, ומופיעים בערב, אז אנחנו יוצאים לבלות בבקרים. מופיעים? שאל מייקל. כן, ענה הליצן, אנחנו חלק מהקרקס שבא לכפר. קרקס? שמע מייקל מאחוריו, הוא הסתובב וראה את ריבה עומדת שם ומחייכת חיוך רחב. ריבה, מה את עושה? את לא שואלת אנשים על הסמל? שאל מייקל. שאלתי, אבל אף אחד לא עונה, אבל עזוב את זה שנייה, אמרה ריבה ולא הסירה את מבטה מהליצנים. תמיד רציתי לראות קרקס, בוא נלך לשם הערב. היי, ריבה, אין לנו זמן לזה, אמר מייקל, אנחנו צריכים לברר מידע על האבן. ובכלל לעשות קרקס זה לא כזה מיוחד לקוסם כמוני. היי, חכה רגע, אמר אחד הליצנים. היה נראה שהם שמחים לראות את ההרצה של ריבה, אם כי הם היו עייפים או שיכורים מדי בשביל להתייחס לזה. אולי קסמים יכולים לעזור, אבל זה לא כאילו לא צריך לעבוד בשביל זה, אמר הליצן מנסה להגן על מקצוע.
אמרתי לך, רוב היום אנחנו עסוקים מאוד, ואנחנו עוד אלה שפחות צריכים עבודה, תחשוב מה עושים הלוליינים או שאר המופעים. סליחה, אמר מייקל בחיוך, מנסה לו לגרום למריבה. אז אני לא אפריע לכם לנוח. הוא הסתובב ועמד ללכת. מייקל, מצאת מידע על האבן? שאלה ריבה. לא, ואל תקראי לי. הוא נעצר כשהבין שהוא לא שאל את זוג הליצנים. הוא חזר להסתכל עליהם ופנה אליהם שוב. סליחה שאני מפריע שוב, אבל תוכלו לעזור לנו? שאל. הליצנים פנו אליו והבעת הפנים העייפה שלהם רמזה שלא ממש מתחשק להם. אבל מייקל ניסה את מזלו בכל זאת. הוא הוציא מכיסו את הנייר שעליו היה מצויר הסמל שעל האבן. האם במקרה יצא לכם לראות את הסמל הזה בעבר? התשובה שהליצנים ענו לו הפתיעה את מייקל ואת ריבה. היי, אני חושב שראיתי את זה, אמר אחד. כן, ענה השני, אני לא בטוח איפה, אבל אני חושב שראיתי את זה בקרקס מתישהו. מה? קראו מייקל וריבה. מצטער, אבל אני לא זוכר איפה, אמר הליצן הראשון. אבל נראה לי שראיתי את זה בזמן ההופעה. לרוע המזל נראה שהשניים היו שיכורים מדי בשביל להיזכר איפה הם ראו את הסמל. מייקל הודע לליצנים, נפרד מהם, פנה אל ריבה ועמד לשאול אותם מה לדעתה הם צריכים לעשות, כשראה חיוך ענק על פניה ועיניה הנוצצות מסתכלות לעברו בתחינה. מייקל, אמרה. אל תקראי לי מייקל, סינן מייקל, אני המאסטר שלך. בוא נלך לקרקס, מייקל, התעלמה ממנו ריבה. נוכל לראות את כל ההופעות ונראה גם את הסמל. מה אתה אומר? בבקשה, בבקשה, בבקשה. מייקל נאנח. זה נראה לי כמו קצה החוט היחיד שיש לנו כרגע, אמר. אבל למה שלא נלך פשוט לקרקס עכשיו ונשאל שמה? לא, בוא נלך להופעה בערב, אמרה ריבה. מייקל, אתה אף פעם לא נותן לי לעשות את מה שאני רוצה. את רצינית, קרא מייקל. קודם כל, אני המאסטר שלך, וזה אומר שאת צריכה לעשות את מה שאני רוצה. חוץ מזה, אני תמיד נותן לך דברים שאת רוצה. אתה שלי הכי מפונקת בהיסטוריה. בבקשה, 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 אמרה ריבה. אם נלך להופעה, אני אהיה המשרתת שלך לשבוע. מייקל הניח את ידו על הפרצוף בתסכול. את בכלל יודעת מה המשמעות של המילה שוליה? הם חזרו אל אלכס, שעדיין ישב ואכל, והתקנו אותו במידה שהשיגו. קרקס? מעניין. בואו נלך להופעה שלהם, אמר אלכס. אני לא מאמין. נראה לכם שיש שם מישהו שבולח ערבות? אמר אלכס בהתרגשות. יהיה מגניב אם הוא ייכשל וימות. מייקל קרס על הכיסא מול אלכס ונאנח. למה הצוות שלי לא מקשיב למנהיג שלו?